אנחנו נעסוק היום דווקא בשיעור שאומנם נלמד בתחום המקצוע גיאוגרפי, אדם וסביבה, אבל הוא כל כך אקטואלי ורלוונטי, כי הוא ממש נוגע לחיים של כולנו, והוא מעסיק אותנו כי הוא די מטריד. אז לפני שאני מתחילה, אני מאוד רוצה להגיד תודה גם לאנשים שנעזרתי בחומרים שלהם, שזה דוקטור ברוך זיו מהאוניברסיטה הפתוחה, וניר סתיו מהשירות המטאורולוגי, שאתם יכולים למצוא את ההרצאה שלהם בדיוק באותו נושא, גם כן באקדמיה ברשת. אז בואו נתחיל. אנחנו בעצם בודקים מה קורה באקלים שלנו. ואנחנו מסתכלים על תמונות פה. אוקיי, אז בואו נראה מה הקשר. אנחנו מסתכלים על ארבעת התמונות האלה, בעצם אנחנו רואים פה, אנחנו מדברים פה על המסת קרחונים, אנחנו מדברים פה על גשמים עזים, שיטפונות מטורפים, על אירועי מזג אוויר קיצון קפוא ושלג, על תהליכי מדבור שבו אזורים מתייבשים והולכים, ובעצם אנחנו מבינים שהקשר בין ארבעת התמונות האלה זה תהליכים שקורים במזג האוויר. אז בעצם אנחנו נסים להבין מה הקשר. יש פה שני מושגים, מזג אוויר ואקלים. מזג אוויר זה בעצם אותם האירועים שמתרחשים יום-יום, שאנחנו מודדים, טמפרטורות, גשם, זרימת אוויר, רוחות. אקלים זה כשאנחנו לוקחים תקופה ארוכה, ממוצעים של נתונים כאלה שאספנו יום-יום, ובעצם אנחנו מבינים שהשינויים הם, באקלים, השינויים מתרחשים לאורך זמן, לאורך תקופה. אז בואו נראה, מה אנחנו נלמד בשיעור הזה? קודם כל אנחנו ננסה להבין מה קורה באקלים העולמי בשנים האחרונות. אחר כך אנחנו ננסה להבין למה זה קורה, מה הגורם לשינויים ולהקצנה באקלים, מה התוצאות של השינויים האלה, ובסוף בסוף אנחנו ננסה להבין מה אנחנו, כל אחד מאיתנו, יכולים לעשות כדי להפחית את השינויים האלה. אז נתחיל עם השאלה הראשונה, מה קורה באקלים בשנים האחרונות? אז קודם כל, אנחנו מבינים שיש הקצנה, אז יש לנו בשנים האחרונות הרבה מאוד גלי חום חריפים וחזקים, אנחנו מבינים שהטמפרטורות עולות במקומות שונים בעולם, הרבה מעבר למה שהיה בעבר. אנחנו רואים שיש סופות מאוד מאוד חריפות, גם באסיה וגם באזורים של אירופה וגם בארצות הברית וגם אפילו אצלנו. לא סופות טייפון והוריקן, אבל סופות הזאת, רוח חזה. אנחנו רואים שיש שיטפונות, אנחנו רואים אירועים של רוח ואנחנו רואים התייבשות ושריפות אדירות, למשל ראינו אותם בצורה בולטת באוסטרליה ממש עכשיו. אז מה קורה אצלנו? זה לא רק באקלים בעולם, מה קורה אצלנו בארץ? בשביל זה אני אפסיק כרגע את השיתוף ואני אעבור לאתר של השירות המטאורולוגי. תודה. בואו נעבור לאתר של השירות המטאורולוגי. באתר של השירות המטאורולוגי אתם יכולים למצוא כל מיני מידעים מאוד מאוד מעניינים בנושא של תהליכים באקלים, ויש שם סיכומים שאתם יכולים להיכנס אליהם, אתם כותבים באתר של השירות המטאורולוגי. אם אני עוברת לדף הראשי שלו, אתם יכולים לראות שכל יום יש לכם תחזית מזג אוויר, יש לכם טמפרטורות ומשקעים, ויש לכם מידע על התחזית, ולמטה יש גם מקם של גשם. אתם יכולים להיכנס למקם הגשם ולהסתכל כמה כמויות גשם יש, מה המאפיינים שלהם, מה המאפיינים של הגשם, באיזה אזור הגשם יורד, כל
כל זה באתר השירות המטאורולוגי, ואתם רואים, האתר עוסק בהרבה מאוד נושאים, הוא נותן מידע לימאים, לחוקרים, לחקלאים, לכל מיני קבוצות של אנשים בעולם, ואני ממליצה לכם, שווה לכם להיכנס לאתר של השירות המטאורולוגי. בואו נחזור למצגת. אז היינו באתר של השירות המטאורולוגי, שהוא בעצם אוסף נתונים מהארץ. ומה אנחנו מוצאים בארץ? אנחנו מוצאים, למשל אצלנו, שהטמפרטורה עולה. עולה בעיקר בקיץ אומנם, אבל אתם רואים אזורים מסוימים, אתם רואים במפה את הסקאלה של העלייה, מה קרה בעשור האחרון, מה קרה בחודשים השונים בטמפרטורות המקסימום, טמפרטורות המינימום, ואלה מפות שאתם יכולים גם כן למצוא באתר השירות המטאורולוגי. אז אנחנו מבינים שגם אצלנו יש התחממות שנעה אומנם בחצי מעלה לעשור, כלומר קרוב לשתי מעלות ב-35 שנים. אז יש לנו תופעות מצד אחד של התייבשות, אבל מצד שני יש להם גם חורפים חמורים וקשים יותר. יש לנו הצפות, יש לנו רוחות וגלים נדירים, יש לנו כל מיני תהליכים שלא הכרנו בעבר, שלג פתאום כיסה ב-2014-2015, אזורים שמזמן לא היה בהם שלג, יש לנו שיטפונות מאוד מאוד חריפים, אז בואו רגע נעשה שיתוף על סרטון שמראה לנו מה קורה רגע, זה לא זה, מה קורה בתהליך הזה של שיטפונות. אז הנה למשל דוגמה של מה שקורה. אני חושבת שכל אחד מאיתנו ראה מה קרה אצלנו בחלקים שונים במדינה בחורף הזה. חלו שיטפונות בחיפה, באזורים שונים בארץ. תראו מה שקרה פה לכלי רכב הללו. ממש רכבים טבעו, קרו גם אסונות, אנשים נפגעו. אנחנו זוכרים מה קרה בנהריה. נכון שיש שיטפונות כאלה לעתים, הנה זה תל אביב. אבל העוצמה שלהם והתדירות שלהם עולה. אוקיי, נפסיק את הסרטון, זה אני חושב את דברים שאתם מכירים אותם. הנה אפילו אנשים שעושים שייט ברחובות. אז הבנו שיש לנו בעצם הרבה מאוד תהליכים קיצוניים, גם שיטפונות, גם שלגים, גם התחממות באזורים שונים בארץ. עכשיו השאלה שאנחנו שואלים, בעצם למה זה קורה? בואו נחזור למצגת, התחממות גלובלית, מה זה התחממות גלובלית? קודם כל, אנחנו צריכים להבין מושג אחד, שהמשמעות שלו אפקט החממה. אז אפקט החממה זה בעצם תהליך נהדר שקורה לנו מדי יום, ובזכותו אנחנו חיים פה, אחרת לא היינו מסוגלים לחיות על פני כדור הארץ, כי בעצם אילו כדור הארץ היה מתחמם כתוצאה ממקסימום קרינה במהלך היום, היינו נשרפים פה. אז למזלנו יש אטמוספירה שבעצם מאפשרת לחלק בלבד מהקרינה להיכנס פנימה לכדור הארץ, והיא קולט בתוכה, כמו בתוך חממה, את האוויר החם,
וזאת הסיבה שאנחנו בכלל יכולים לקיים חיים חדור הארץ. אבל יש לנו בעצם לא רק התחממות גלובלית, יש לנו התחממות שהיא תוצאה מוגברת של אפקט החממה. יש לנו אפקט חממה מוגבר. והשאלה, למה יש לנו אפקט חממה מוגבר? מה הסיפור? למה בעצם הקרינה חודרת פנימה לתוך האטמוספירה, אבל נעשית פה כלואה, לא יכולה לצאת החוצה, לא יכולה להשתחרר. מה הסיבה? מה הסיבה? למה יש התחממות של אפקט חממה מוגבר? מדוע אפקט החממה המוגבר הזה קורה? הנה, יש לכם פה את התשובה. התשובה היא בגלל, נכון, פליטה של פחמן דו-חמצני. לגמרי צודקים. הריכוז של הפחמן הדו-חמצני באטמוספירה הולך ועולה. יש לכם פה גרף שמראה לכם מ-1960 עד 2017 מה קרה לריכוז הפחמן הדו-חמצני באטמוספירה. זה גרף שהוכן על ידי שירות המטאורולוגי האירופי במקרה הזה, אבל יש לנו עוד מלא מלא נתונים שאנחנו יכולים למצוא מה בעצם קורה כתוצאה מפליטת גזי חממה, ובעצם יש לנו פה גרף שמראה גם בים שיש התחממות מסוימת, אבל קטנה, אבל מה קורה ביבשה? תסתכלו, זה הרבה יותר מתחמם. עוד גרף שמראה לנו שבמשך הרבה מאוד שנים כדור הארץ שמר על טמפרטורה יציבה, אבל פחות או יותר מ-1900 יש קפיצה הרבה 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 יותר גבוהה בטמפרטורות, והשאלה היא, מה גורם לשינויים האלה? מה גורם להקצנה באקלים, גזי חממה? אז מאיפה מגיעים בכל גזי החממה הללו? מאיפה מגיע פחמן הדו-חמצני והמתאן וכל הגזים האלה שבעצם יוצרים סוג של מיסוך באטמוספירה ולא מאפשרים לחום לברוח החוצה לחלל? פליטות של גזי חממה נגרמים בעיקר על ידינו, על ידי בני אדם. יש תהליך טבעי של פליטת CO2 לאוויר ואכן לאטמוספירה, ויש פליטות של מתאן וכל מיני גזים נוספים באופן טבעי. אבל בני אדם, פחות או יותר מ-1900, פתאום שינו לגמרי את אפקט החממה כתוצאה משחרור של הרבה מאוד גזים. מצד אחד, אזורי תעשייה, מפעלים. מצד שני, כלי רכב שכל הזמן מתגברים והולכים ופולטים CO2, אבל אנחנו עושים עוד דבר, אנחנו קורטים את היערות, אנחנו קורטים את מי שמייצר את החמצן, אנחנו מברים את היער ומקטינים את ייצור החמצן ואת קליטת הפחמן הדו-חמצני על ידי צמחים. אז בעצם מה שקורה, אנחנו בעצם חווים פה תהליך של התגברות אפקט החממה כתוצאה ממעשי ידי האדם. אז מהן התוצאות? אנחנו רואים שלא רק הטמפרטורה של הממוצעים העולמיים הולכת ועולה, אנחנו רואים עוד דבר, אנחנו רואים שמפלס הים הולך ועולה, אנחנו רואים ששטח הקרחונים הולך וקטן, אנחנו רואים שהטמפרטורות לא משתנות באופן אחיד בכל כדור הארץ. יש אזורים שמתקררים יותר, ויש אזורים שבהם יורד יותר גשם, למשל באזור הטרופי, סביב קו המשווה, ויש אזורים שההתייבשות בהם גדלה, שבעצם יורד בהם פחות ופחות גשם. ואז אנחנו רואים שיש חוסר אחידות בכדור הארץ. אנחנו רואים שיש יותר שיטפונות, אנחנו מבינים גם שהתדירות שלהם והעוצמה שלהם הרבה הרבה יותר גדולה, והסיבה לכך זה ככל שיש אוויר יותר חם, הוא יכול להכיל יותר לחות. ואז יש יותר פוטנציאל ליצירת עננים ופוטנציאל ליצירת גשם יותר חזק.
אז התופעות האלה אנחנו רואים אותן גם בסופות מאוד מאוד עזות, סופות טרופיות, מאוריקן, טייפון, שהעוצמה שלהם הולכת וגדלה, והתדירות שלהם יותר פעמים בשנה. ואז אנחנו בעצם מבינים שהסופות האלה שואבות אנרגיה מהחום במים, במי הים, האוקיינוסים, הטרופים, מגדילים סיכוי ליצירה של סופות כאלה. את זה אנחנו יכולים לראות היטב בצילומי לוויין שאנחנו מקבלים לכדור הארץ, ואנחנו רואים את התהליכים האלה באטמוספירה. ביבשת אוסטרליה השנה היו שריפות אדירות, חלק גדול מהיבשת בער, אנחנו ראינו את זה, יש גם תוכניות בטלוויזיה שמראות לנו מה קורה כשיש התייבשות ויש צמחייה שבוערת, אבל אנחנו רואים שבקוטב למשל הקרחונים הולכים וקטנים, לאן הולכים כל הכמויות של המים האלה שהיו על הקרחונים בעצם זורמים לים, ומה שקורה ברגע שכמות האוקיינוסים עולה, גם אם זה ממש ממש סנטימטרים ספורים, בעצם יש סכנה להרבה מאוד איים קטנים ולהרבה מאוד תושבים שחיים על יד חופי הים. אבל יש עוד תופעות, יש גם למשל מזיקים שפתאום מגיעים אלינו, יש חרקים שפתאום הזמן גידול שלהם הולך וקטן, ואז הם הורסים את יבולי המזון וגורמים נזק לחקלאות, ובעצם מקטינים את הכמויות של התוצרת החקלאית וכמויות האוכל שלנו שאנחנו בעצם אוכלים. אז גם למשל חיידקים ווירוסים מתפשטים לאזורים שפעם הם לא חיו בהם, כי חם בהם יותר. מדוזות מגיעות מאזורים חמים לים התיכון, מה שלא היה פעם. כל הדברים האלה קורים תוך כדי התחממות. יש גם מי שמרוויח, למשל הכתבים באזורים הקרים, הם פתאום יכולים לשוט יותר באזורים שפעם היו קפואים, הם יכולים להרוויח מקריאת מחצבים, מכל מיני תהליכים שקורים דווקא אצלהם ומטיבים איתם. אבל אצלנו בארץ, כמו שראיתם, יש לנו התחממות ויש התייבשות, יותר אזורים, למרות שיש גם חורפים קשומים, כמו החורף האחרון, יש בעצם הרבה הרבה יותר התייבשות, יש יותר שנים ארוכות שבהם לא יורד גשם. אז אנחנו הגענו כמעט לסוף השיעור, והשאלה היא מה אנחנו יכולים לעשות כדי להפחית את השינויים באקלים? מה אפשר לעשות כדי להפחית את השינויים הללו באקלים? גם ברמה האישית, גם ברמה של מדינה, ברמה הלאומית, וגם ברמה הבינלאומית, בין מדינות. מה לדעתכם כל אחד מאיתנו יכול לעשות כדי להקטין את אפקט החממה? מה ניתן לעשות? להפחית את השימוש בחשמל, לכבות אורות, לכבות מכשירי חשמל, לצרוך הרבה פחות חשמל, להפחית שימוש בדלק מזהם כדי לא ליצור גז CO2 באטמוספירה, להפחית את השימוש בדלק, איך מפחיתים את השימוש בדלק? יותר הליכה ברגל, יותר נסיעה באופניים, יותר נסיעה בתחבורה ציבורית, לנטוע גינות, פארקים, יותר עצים, הצמחים בעצם קולטים את ה-CO2 ומייצרים חמצן, ללחוץ על הממשלה לעבור לשימוש באנרגיות חלופיות, כמו חשמל סולרי, מהשמש, מהרוח, מהמים, מדלקים ביולוגיים, יש הרבה מאוד סוגים של אנרגיות ירוקות, ולנו יש פה שמש כמעט כל השנה, ואפשר לעשות שימוש בדלקים לא מתקלים. לבנות אזורי תעשייה תראי ידע, לעודד אותם, שהם יזהמו פחות, לחתום הסכמים בין מדינות ולקיים אותם, וליצור בעולם בעצם חברה הרבה יותר טובה. אז בזה אנחנו מסיימים. אני מקווה שכולכם גם הבנתם את חומרת המצב וגם יכולים לשתף פעולה ולהבין כמה זה חשוב בעצם להקטין את הפליטה של גזי החממה,
בעצם להיות חברה הרבה יותר נקייה והרבה יותר טובה לכולנו. אז תודה רבה לכם, תודה רבה לגיל שעזרת לי, ונפגש. תודה רבה.